אנחנו כאן ככה רגע אחרי התרגשות מאוד גדולה כאן באולפן של קונטנטו נאו טיווי, עם סבינה רפאי ועם שמואל זוהר ינאי, מדיום, מטופלת ומאפרת בינלאומית, ופתאום ככה הכל הרגש צף ועלה בהכרת התודה. נשמע איך את מרגישה קודם כל. נרגעת. נפסדה. כן. עוד משהו שהיית רוצה להגיד לשמואל? כדי שהצלחת להעביר את כל מה שרצית? לא, האמת שאני רוצה להגיד ש... אני מאמינה ויודעת שהוא עזר לכל כך הרבה אנשים, ואמרתי לו פעם שהוא שליח. וזה שהוא מצליח לבוא ולעזור לאנשים, ולשקם אותם, ולתת להם אפשרות והזדמנות לקום ולחזור לחיים שלהם, שהם אמורים לחיות אותם, וזה לא תמיד עובד בדרך שאנחנו עושים, והוא שם בשביל לכוון. אני חושבת שאנשים לא מודעים כל כך לדבר שהוא אמיתי, לזה שאנשים באמת יכולים לעזור ולטפל, ולתקשר ולעשות את מה ששמואל עושה, לא כל אחד יכול, והוא כן יכול. ואני פשוט שמחה שהכרתי אותו. ותודה על כל מה שעשית בשבילי. ותודה שנכנסת לחיים שלי, תודה שאתה לא עוזב אותי. אין מצב, מה זה? ורק שיהיה ברור, העלמה פה והאלם כאן הם אנשים לגמרי רגילים. מאפרת על סטים של פרסומות, נמצאת בסטים, בהפקות של סרטים, בעולמות של החומר, של הפרקטיקה, כמוני, כמוכם, כמוהם לגמרי. אז היה כיף לשמוע אותך. אתה בסדר, שמואל? אני עוד מתרגש. וכולנו כאן ביחד. אז תודה רבה לכם מאוד מאוד על המילים העוצמתיות ועל הרגש שאי אפשר בשום צורה לתסרט ואפילו לא לאפר. תודה רבה לכם שאתם איתנו.